רואה בכל ילד מגן החובה, והיום גם לפני גן החובה, את מקום לימודו בחינוך הממלכתי דתי, מכיתה א' ועד כיתה י"ב. לכל ילד במדינת ישראל יש זכות לקבל חינוך ממלכתי דתי, ציבורי, חזק ואיתן, ויש לו גם את הזכות להגיד, להמשיך להגיד פעמיים קריאת שמע ביום, מגן הילדים עד סוף כיתה י"ב. אני רוצה להודות באמת בקרב לב לאדוני ראש העיר, ורואים לך שותף נאמן להעצמתו של החינוך הממלכתי דתי מתוך תפיסה כללית קהילתית שאנחנו מכירים אותה היטב שנים רבות, של התפיסה של הביחד, התפיסה שמקבלת את כולם, שיכולה לחבק את כולם. מלא אדומים התברכה בכך שהיא נתנה סרגל די ארוך לכל אחד שרוצה ללמוד בחינוך הדתי. זה בממלכתי, בממלכתי הדתי, בממלכתי התורני, ואנחנו רואים את זה גם בגני הילדים, גני ילדים ממלכתי דתי, גני ילדים תורניים, וכמובן בבתי הספר התיכון. אני כיוצא חינוך הממלכתי דתי מאמין, וגם זה מוכח, שהאלימות בתי הספר ממלכתיים דתיים שואפת לאפס. הידידות והחברות והסיוע הדתי שואף לגבהים בחינוך. משום שככה למדנו, איך שנכנסתי לכיתה א', ראיתי את הכתובת על הקיר, ואהבת לרעך כמוך. וכשעלינו כל פעם בכיתות, לימדו אותנו יותר פרקי אבות, ובכל פרק ופרק הבנו מה זה אהבת האדם, מה זה אהבת העם, מה זה אהבת המדינה, ובכלל מדוע אנחנו פה בארץ ישראל ולא בשום מקום אחר. אבי זצ"ל היה בקשר עם הרב גורן, והרב גורן אמר, אם זכיתי לקיים מצוות ואהבת על רעך כמוך, זה על הרב גץ. אז אני הקטן אומר, אם זכיתי לקיים מצוות ואהבת על רעך כמוך, זה על הרב אלי קפלן, שהוא באמת חבר שאנחנו הולכים שנים ביחד, עושה עבודת קודש בעיר הזאת. שבוע חמד מטרתו לעצור, לעשות רגע חושבים, להתבונן על העבר, להסתכל על העתיד, לאן עוד הכוס הזו צריכה להתמלא. בחרנו בשבוע החמד לשים בתוך הכוס הגדולה, ברוך השם המאוד גדולה, אבנים גדולות. התחלנו בחמד של תורה, עברנו למפעלי הוקרה מהמורים שקיבלו, מורים פורצי דרך, מה שנקרא מורי המאה, פרס החמד. היום אנחנו מסיימים יום, אבל חיים את הנושא, יום החסד. מוסדות החינוך שלנו פעלו בדברים מרגשים ויפים, ואני חושבת גולת הכותרת הייתה בטקס חלוקת פרסי חסד וחמד ל-48 מוסדות שפועלים בשגרה, בתהליך חינוכי של חסד. ההבדל בין החמד לבין החינוך הממלכתי, מעבר לערכים, זו בדיוק הרגשת האחריות. הרגשת האחריות מי הגננת או מי ההורה ששולח את הילד לגן, ועד אחרון הרבנים שמלווים את הקהילה בכל הדרכים ובכל הימים ובכל השבועות ובכל התקופות הקשות והקלות. יש אחריות מסוימת לחינוך, וכולנו נרתמים אליה. המטרה שלנו בחינוך, שזה לא יהיה רק 5-6 שעות ביום, 150 יום בשנה. אנחנו רוצים להגיע לחינוך, כמו שקוראים לזה היום, 24/7. איך אפשר להגיע לחינוך 24/7? אם המשפחה היא גוף, היא מחנכת, אם החינוך הבלתי פורמלי הוא מחנך, אז גם בית הספר הוא בית חינוך. וזו בעצם המטרה שלנו בערב הזה, לחדד את העניין הזה. ועוד פעם, תודה רבה לכולם ובהצלחה.